טוב, אז נעים מאוד. אני ענבל, ואני דוקטורנטית במחלקה לתקשורת באוניברסיטת בן גוריון. המנחים שלי פרופסור צבי רייך וענת, שדיברה לפניי. ואני שמחה ומתרגשת. אפשר יותר קרוב. אני מתרגשת ושמחה להציג פה לפניכם ניצנים ראשונים מהמחקר שלי שעדיין מתנהל. לפני שאני אדבר על המחקר, אני מבקשת קודם כל להתחיל בדוגמה. זאת ויזואליזציה שהתפרסמה, שקיימת באתר הארץ. זה פרויקט שעלה בעשור למלחמת לבנון השנייה, ובמסגרת הויזואליזציה הזאת מציגים בעצם איך החיזבאללה שהיה ב-2006 ארגון טרור, הפך להיות בעצם צבא של ממש. ממש טעימה על קצה הלשון, מראים לנו פה את מספר הלוחמים שהיו ב-2006, ובלחיצה ב-2016 אנחנו רואים שהמספר הזה בעצם מכפיל את עצמו. או בואו נמשיך למטה, הנה למשל מספר הרקטות לטווחים השונים, יש כאן טווח קצר וטווח בינוני וטווח ארוך, ושוב בלחיצה על 2016 ואנחנו רואים שמספר הרקטות הכפיל את עצמו. עכשיו אני מבקשת מכם רגע לחשוב. תנסו לחשוב איך הסיפור הזה היה נראה אם לא היה בויזואליזציה, אלא הוא היה כתוב במלל. כמה הוא היה מעניין אתכם? כמה זמן הייתם מבלים איתו? האם זה עכשיו עושה לכם חשק לגלול, או אפילו להיכנס אחר כך ולרדת עד הסוף, ולראות את כל הנתונים שיש שם? האם זה שאתם רואים את זה ככה, זה הופך את זה לזכיר יותר בהמשך? עכשיו אני אתחיל. אז זה היינו. אז אני חוקרת במסגרת לימודי הדוקטורט שלי, בין השאר, איך מפיקים ידע שמיועד לתיווך באמצעות ויזואליזציה אינטראקטיבית בעיתונות המוסדית בישראל. מילים קצת מפוצצות, זה ההתחלה של כל דוקטורט מוצלח, אבל בגדול מה שזה אומר זה שאני מנסה להבין מה התהליכים שמובילים לאיזושהי תצורה מסוימת של ידע שבסופו של דבר מטווחת אל המשתמש קצה, אלינו הקוראים. אז איזה החלטות התקבלו, איזה בחירות נעשו, מה הוביל לשיקולים האלה? בסופו של דבר הכוונה היא לראות באמת מה המרחק או מה אנחנו מקבלים באריזה הזאת של איזשהו תיאום מציאות מוחלט ונכון. אז כעיקרון זה אולי נראה כמו איזה נושא מחקר איזוטרי, אבל הוא לא ממש. ההצמדות שלי דווקא לעניין העיתונות המוסדית הוא בגלל שלמרות כל העניין הזה של פייק ניוז, ולמרות שאנחנו יכולים כולנו להגיד באיזה ביטחון שאנחנו לא מאמינים לאף מילה, זה עדיין מקור המידע המרכזי בחברה האזרחית למה שלא אנחנו ולא המקרים שלנו בשורה הראשונה חווים באופן אישי. אנחנו עדיין מעדיפים לקבל מידע מהעיתונות כשזה לא מידע שקשור למישהו מהמעגל הראשון או השני שלנו באופן אישי. ובסך הכל זה אחד משני מקורות המידע שאנחנו הכי סומכים עליו, השני דרך אגב זה הקרובים אלינו באופן אישי. זה העיתונות המוסדית. אז למה דווקא היא ויזואליזציה אינטראקטיבית? חוץ מזה שאף אחד לא יתעסק בזה, וזו סיבה טובה לעשות על זה דוקטורט, זה כלי מידע פשוט יעיל בצורה אחרת. במיוחד אם משווים אותו לטקסט. קודם כל, הוא אטרקטיבי, הוא מאוד אסתטי, בריאות ואושר. הוא מזמין, הוא מתבסס על תקשורת חזותית שהיא לכשעצמה צורת תקשורת מאוד יעילה, היא מהירה, היא אינטואיטיבית. אנחנו בראש ובראשונה מתקשרים עם העולם על חוש הראייה לפני שאנחנו מבינים שפה ולפני שאנחנו לומדים לקרוא ולכתוב. היא מקלה בהבנה, ענת הראתה לנו, אחרי שהסבירה לנו אפילו את הויזואליזציות המורכבות שהיא הראתה, בפשטות, פתאום אנחנו מסוגלים לראות מסד נתונים ענקי ולעשות מה שנקרא בשפה הקוגניטיבית sense making, להשליט איזשהו סדר והיגיון.
האלמנט האינטראקטיבי משלב את הקורא בסיפור, וזה הופך את זה למעניין יותר, ומשאיר את הקורא באתר לזמן ארוך יותר. ובסוף, ומאוד חשוב, זו צורת תקשורת משכנעת יותר. מחקרים שמדברים על ויזואליזציה באופן כללי, לאו דווקא אינטראקטיבית, אומרים, מראים שאנשים שאין להם ידע מוקדם בנושא, מקבלים בנינוחות יותר את העמדה שמראים לנו בויזואליזציה מאשר במלל או במספרים. יותר מזה, מדובר באיזשהו ויזואליזציה מפעילה כמה אזורים במוח בו זמנית, כי מדובר על כמה ערוצי מידע שעובדים בו זמנית, החזותי והטקסטואלי. ולכן זאת איזושהי שיטת דיווח שאנחנו, יש לנו פחות מקום במוח אחר כך להטיל בספק. אנחנו פשוט מאמינים לה. אז אם אנחנו חוזרים רגע לויזואליזציה הזאת, וברשותכם אני אחזור אליה, תנו לי להראות לכם שני דברים, בדיוק על מה שהצבעתי קודם, שאני לא בטוחה ששמתם לב קודם. למשל, בתצוגה של 2006, מדובר ב-20,000 לוחמים. וכשעברנו ל-2016, לא מדובר ב-P, קצת יותר מ-3, כמו שמוצג חזותית, אלא בקצת יותר מ-P2, לוחמים. ועם זאת, הרושם שקיבלנו הוא רושם שגידול גדול יותר ממה שהיה בפועל. אפילו כאן, ב-2006, אנחנו רואים שיש את רקטות לטווח קצר, ולטווח בינוני, ולטווח ארוך, אבל תראו, ב-2016, ה-12,000, או העשרות, או העשרות פה, הפכו להיות עשרות אלפים. מי החליט, לפי מה הגידול הזה, הוא דווקא כזה? זאת אומרת, איפה הוא באחוזים? זה מידע שהיה שקוף לנו כשלא עצרתי רגע והצבעתי לכם על העניין הזה. זאת אומרת, גם אתם, אני מאמינה, אני מניחה, הייתם נוחים מאוד לקבל את מה שביקשו להראות לנו, את המסר שביקשו לתווך לנו בעזרת הויזואליזציה הזאת. רגע. טוב, אז התהליך ההפקה של הויזואליזציה זה איזשהו תהליך שהוא מרובה בחירות, הוא תהליך מורכב שמשותפים בו, משתתפים בו כמה נושאי תפקידים שונים. קודם כל בוחרים איזה סיפור לספר, וגם בוחרים מאיזה זווית להביא אותו, וגם בוחרים איזה סוג של מידע להביא, האם זה מידע סטטיסטי או לאסוף עדויות של אנשים, להציג פרשנויות או לא להציג אותו. גם בוחרים איך להציג את הסיפור, גם איזה אלמנטים ייכנסו, למשל האם לשלב וידאו או לא. גם בוחרים איך תראה הגרפיקה, בזו שהראיתי לכם קודם, הרקע שחור, ואין מה לעשות, השחור הזה נושא איתו איזשהו מסר אסוציאטיבי, פרשני או קונוטטיבי בשפה האקדמית. וגם אנחנו בוחרים איזה אינטראקטיביות להביא. למשל, באיזה אלמנטים אינטראקטיביים נשתמש, האם במעבר עכבר, או האם לפתוח את הסיפור ככה שאתם תוכלו לספר, או המשתמש יוכל לספר את הסיפור שלו. הויזואליזציה שהראיתי עכשיו היא די סגורה. המשתמש עצמו יכול או לגלול למטה, או לעצור באמצע, הוא יכול ללחוץ על 2006 כל פעם, או על 2016 כל פעם, אבל הוא לא באמת יכול להרכיב לעצמו את הסיפור שלו. תנו לי להראות לכם עוד דוגמה בבקשה, והפעם מעיתון כלכליסט. בעיתון כלכליסט, כמו שאר העיתונים הכלכליים, מדי שנה עוסקים ומציגים את עניין תקציב המדינה. השנה זה הוצג באופן מילולי, זה צילום מסך של אחת הידיעות שעוסקות בנושא. לפני שנתיים הוצג הסיפור הזה באמצעות ויזואליזציה, כשעוד היו שם אנשים שעסקו בויזואליזציה והפיקו אותה. שוב, אני לוקחת אתכם לראות את הויזואליזציה הזאת, וגם היא יחסית פשוטה. בסך הכל מצגת שמתנהגת כמו ספר, ואני יכולה רק להזיז שמאלה וימינה את העמודים עצמם. ספר התקציב פה מחולק לשישה פרקים, אגב,
הפרק האחרון הוא פרק שעוסק בתחבורה ציבורית דווקא, פשוט כי שאול אמסטרדמסקי, הכתב שעומד מאחורי הסיפור הזה, זה נושא שקרוב לליבו. אני אגע בזה תכף אחר כך. אני אגע בזה בהרחבה יותר מאוחר. זאת הגרפיקה הראשונה שאנחנו נתקלים בה. ושימו לב שאין כאן איזושהי שורה תחתונה, אין כאן איזשהו מסר חוצב להבות. על פניו, כל אחד מאיתנו יכול לקרוא את הוויזואליזציה הזאת ולהסיק איזה מסקנה שהוא רוצה. אבל יש כאן המון בחירות. בוחרים להתחיל דווקא בוויזואליזציה הזאת, ובוחרים להציג את השאלה למעלה של מאיפה מגיע הכסף, וגם בוחרים להדגיש ש-49% מגיע מהכנסות, לעומת זאת 51% מגיע מצריכה, מדגישים לנו צריכה לעומת הכנסות, כדי שנבין יותר טוב, כדי שהמסר יעבור יותר טוב. יותר מזה, בעיניים עברות הצבעים שלי, הניגודיות של ה-49 על הרקע הבהיר יחסית, פחות בולטת מהניגודיות של 51% על הרקע שלו. ולכן, כאילו עובר המסר, ה-51 הזה הוא הבעיה, הוא העניין האמיתי. זאת אומרת, באמצעות הבלטה, או כל מיני בחירות שקשורות באיך להציג את המידע, מכוונים את המשתמש, להבין ולפרש את המידע בצורה מסוימת. דוגמה נוספת, שנתיים קודם, כשהחליטו שמתעסקים בויזואליזציה, אבל עוד לא היה להם את הכלים לעשות את זה, הם התמיעו בתוך האתר, כלכליסט, ויזואליזציה של סדנה, של הסדנה לידע ציבורי. הם עושים את הפרויקט הזה מדי שנה והם מעדכנים אותו. וכאן מדובר בכל התקציב מפולח ומוצג, בהשוואה לשנה קודמת. כאן במעבר עכבר אתם יכולים לראות איזה עיגול, כן, מסמל איזה פלח בתקציב, גודל העיגול מעיד על גודל התקציב, הצבע מעיד עד כמה זה השתנה ביחס לשנה הקודמת, וכאן אני בוחרת איזה סיפור לספר. למשל, ואני סתם בוחרת, אני בוחרת לעקוב אחרי הסיפור של תקציב משרד החינוך, שגדל ביחס לשנה הקודמת, והנה ככה הוא מפורק כרגע, ומה קטן ביחס לשנה הקודמת, ומה נשאר בערך אותו דבר, הוא קטן רק במעט, וגם זה מתפרק. אני בוחרת עד כמה לרדת למטה, אני בוחרת במה להתמקד, ופה אין מסר שעובר. כאן אין הדגשה יותר מאחרת, וכאן אני זאת שמרכיבה את הסיפור. אז כמו שראינו, הרכבה של ויזואליזציה זה בעצם תהליך עמוס בבחירות. אז מה עומד מאחורי הבחירות האלה? זה בערך מה שאני שואלת. נכון לעכשיו בוצעו 10 רעיונות איכותניים, המחקר עדיין מתנהל, רואינו במסגרת המחקר גם כתבים וגם מתכנתים וגם מעצבים גרפיים, גם מנהלים או עורכים, בעיקר בעיתון הארץ ובעיתון כלכליסט, הארץ עדיין מאוד פעיל, עומד בחוד החנית בתחום בארץ, וכלכליסט היה ולא עוד. בגלל ששני אנשים שהיו בעיקר אחראים על העניין הזה, כבר לא עובדים שם יותר, ואין מי שעושה את זה במקומם, או דוחף את זה במקומם. אז, איזה גורמים מנווטים לנו את תהליך ההפקה, ובכך בעצם משפיעים על תצורת הידע. אני מסמנת 3 גורמי מפתח. נתחיל בהתחלה. הראשון הוא כוח העבודה. וגם אותו אני מחלקת לשני תתי גורמים. הראשון הוא היוזם. ברמת העיקרון, מחלקת האינטראקטיב, למשל, בעיתון הארץ, נפגשת אחת לתקופה, מספר חודשים, ומתכננת קדימה איזה אירועים צפויים להגיע, ולפי זה הם מחליטים איזה פרויקטים גדולים הם הולכים לעבוד עליהם, למשל, הבחירות בארצות הברית או הבחירות בישראל, למשל, חזרה ללימודים, יום העצמאות. אבל חוץ מזה, גם התפקיד של היוזם משחק, משפיע מאוד, גם האג'נדה האישית שלו, מקודם הזכרתי את האג'נדה של שאול אמסטרדמסקי עם התחבורה הציבורית ואיך זה נכנס, כאחד מהפרקים שמפרשים ומציגים את ספר התקציב של 2015. גם דרך העבודה שלו משפיעה, וגם האג'נדה הטכנולוגית שלו. האג'נדה הטכנולוגית אגב זה עניין מאוד מעניין. בואו ניקח לדוגמה את הפרויקט הזה. זה פרויקט הדגל, או לפחות ככה אני מגדירה אותו, של עיתון הארץ. הם עשו איזשהו פרויקט מאוד גדול בהשראת הסנופול, אם מישהו מכיר בניו יורק טיימס, איזה שם דבר בעניין הויזואליזציה האינטראקטיבית.
והם עקבו ומנתחים ומספרים את כל תופעת, על כל תופעת הבולענים סביב ים המלח. אני נותנת לכם קצת להתרשם. אתם רואים? בפרויקט הזה הם השתמשו בצילום רחפנים. זה היה מאוד חדשני, זה פרויקט יחסית ישן. מה שמדהים זה שהוא על זמן, כן? הוא לא הופך להיות לא רלוונטי בשום שלב, שגם זה סוג של בחירה. ותראו איך הם עוצרים ומסבירים ומפרשים גם את הווידאו שהם מכניסים פנימה. כשגוללים עוד למטה, יש כאן עוד ויזואליזציות אינטראקטיביות שממש מסבירות, למשל, תכף זה יעלה, כשגוללים למטה, ככל שגוללים למטה, השנים מתקדמות ואפשר לראות איזה שינוי נעשה. זה אני שגוללת ומשנה את הצורת המסך בכל פעם. רגע. פה יש ממש הסבר איך נוצר בולען. מה שמעניין סביב הוויזואליזציה הזאת, זה שהיא התחילה דווקא ממחלקת הדיגיטל בעיתון הארץ. הם אמרו, אנחנו רוצים לעשות מעין סנופול כזה, כמו של ניו יורק טיימס, ואנחנו רוצים להשתמש בצילום רחפנים. בואו נמצא, א', כתב שישתף איתנו פעולה, ועל מה אפשר לעשות שבאמת יצדיק השקעה כזאת אדירה, גם בכסף וגם בזמן. הם גייסו את ניר חסון שחתום על הכתבה הזאת. עניין הבולענים וים המלח הוא נושא שקרוב לניר חסון, ובגלל זה, זה מה שנבחר. עוד תדעו שניר חסון סיקר את התופעה הזאת במלל, הרבה לפני שהסיפור הזה פורסם, ועם זאת, כאן זה זכה לחשיפה מאוד מאוד גבוהה. אני רוצה להראות לכם עוד פרויקט אחד, הפעם דווקא מהניו יורק טיימס, סביב עניין האג'נדה הטכנולוגית. במבט ראשון, זה נראה כמו ויזואליזציה אינטראקטיבית, כמו שמתפרסמת לעתים בניו יורק טיימס, שגם הוא איזושהי דעת שחקן מאוד מרכזי בתחום בעולם. אלא שהיא לא אינטראקטיבית. וכשהראו לי את זה, אמרו לי שהוא לא אינטראקטיבית, ובכל זאת מצאתי את עצמי גוללת למטה וקוראת, ומגיעה לכאן ומנסה להעביר את העכבר על העיגולים האפורים שלא ברורים לי בשביל לקבל מידע, ושום דבר לא קרה. זאת אומרת, היה לי כל כך ברור, כל כך טבעי, שכשאני אעביר עכבר, משהו יקרה שם, וזה היה ממש מפתיע. זאת אומרת, שגם כשהנתונים מתאימים, גם כשהגרפיקה מתאימה, עדיין הבחירה, איזה אג'נדה טכנולוגית עדיין בולטת מאחור. אז חוץ מעניין היוזמה והמאפיינים של היוזם עצמו, גם המבנה הארגוני מאוד משפיע על תהליך ההפקה, ובכך גם משפיע על תצורת הידע. למשל, האם צוות ההפקה הוא מתוך הבית, כמו בעיתון הארץ, או שהוא מותנה בשיתופי פעולה כמו שהיה בעיתון כלכליסט. עיתון כלכליסט לא היו לו מתכנתים מבית, ועל כן, או שהוא שיתף פעולה עם הסדנה לידע ציבורי, או שהם עשו איזשהו שיתוף פעולה עם מכללת שנקר סביב איזשהו קורס לעיתונות נתונים, שבמסגרתו הסטודנטים בפרויקט הגמר הפיקו ויזואליזציות אינטראקטיביות. זה לא ממש עבד, הם הביאו את החומר העיתונאי, הסטודנטים עשו עם זה עם מה שהם צריכים ורוצים כדי לקבל ציון גבוה, זה היה מאוד יפה, אבל לא ממש העביר את המסר העיתונאי שקיוו לו. חוץ מזה, מה שעוד משפיע על קבלת ההחלטות ועל אופן ההפקה, זה הריבוד, ההיררכיה. ומאוד מעניין שבארגון העיתונאי, ההיררכיה היא גם אנכית, אבל היא גם רוחבית. מבחינה אנכית יש את הדרגים, זאת אומרת, יש את המנהל הבכיר, ותחתיו המנהל הזוטר, ואז העורך, ובסוף הכתב. אבל גם יש איזושהי היררכיה רוחבית, שזה בין נושאי התפקידים השונים. אנשים שאחראים על התוכן, אנשי המלל, הם בעלי איזשהו מדעת מעמד גבוה יותר, נחשב יותר, ממעצבים גרפיים, או אפילו ממתכנתים, למרות שמתכנתים מחזיקים בידע מומחה, כן, ידע של מומחים, מומחיות גבוהה יותר, ומרוויחים הרבה יותר מהעיתונאים שמפיקים את הסיפור. ככה למשל בויזואליזציה שהראיתי, אתם יודעים, אני אסביב איזה שהיא דוגמה אחר כך.
טוב, הנה היא פה. למשל, בויזואליזציה הזאת, אני לא נכנסת לאתר ברשותכם, הם לקחו את כל פרשיות נתניהו, גם של שני בני הזוג, והציגו אותה, ומאפשרים פילוח לפי מסננים שונים, לראות מה קורה עם כל סיפור, ובאיזה שלב, איפה זה נעצר. א', ההצגה הזאת טעונה באיזושהי מסר חבוי שכזה. כל הפרשיות מכל השנים של שני בני הזוג מוצגים בשורה אחת. זאת אומרת, אלה שהפסיקו את החקירה באמצע ולא היה מקום להעמיד לדין, מוצגות בשורה אחת עם אלה שהיה מקום להעמיד לדין. אלה של הגברת שרה נתניהו מוצגים בשורה אחת עם אלה של ראש הממשלה עצמו. יותר מזה, בתהליך ההפקה, המתכנת שהיה אחראי על זה, לא הסכים עם המבנה הזה של המסננים. היה לו איזשהו טיעון שהוא הסביר, זה לא נכון לעשות את זה ככה, דווקא מהמקום של התכנות. ולמרות שהוא המומחה, ולמרות שזה קשור בתכנות, המנהל מהכיוון של התוכן דווקא הוא זה שהכריע, כי הוא המנהל וכי הוא מהתוכן. הגורם המרכזי השני מלבד כוח עבודה שמשפיע על ההפקה וגם על תצורת הידע בסוף, זה הניהול של העבודה השוטפת, workflow באנגלית. יש תופעה, המינוח של המקסים בעיתונות הוא נקרא תמחור. על כל פרויקט מתמחרים כמה זמן הוא עולה, כמה זמן הוא עולה, כי זמן שווה כסף. עכשיו, התמחור הזה קורה גם כשמתכננים פרויקט קדימה, לפי זה מחליטים עד כמה הוא יהיה מורכב, אבל גם כשצריך לתקן פרויקטים שנמצאים כרגע בתהליך, זאת אומרת, הם בונים איזה סקיצה ראשונה, מעבירים לכל הנוגעים בדבר, מעירים הערות, מחזירים ובונים, וסביב זה, כל פעם מחדש שיש הצעה לשיפור, או הצעה לשינוי, או בקשה לעדכון, המתכנתים מתמחרים כל שינוי כזה, הרבה פעמים התשובה היא טוב, את מה שאתם רוצים שנעשה, זה לא יקרה, כי זה, אין לנו זמן לזה, אז או שלא עושים בכלל, או שעושים משהו קטן, שלאו דווקא מספק את מה ש, את מי שרצה לשנות. הנה עוד פרויקט, שוב, מטעמי זמן אני לא אכנס אליו, אבל פה הם הציגו את מפת הבגרויות, את הציונים, ואת, ביחס לערים, ולפי בגרויות, כן, תחומי בגרות שונים בכל ישראל. מהרעיונות השונים שעשיתי, הבנתי שמי שיזמה את זה הייתה הכתבת שחתומה על הסיפור הזה. היא באה עם מסד נתונים מאוד עשיר וביקשה לעשות ויזואליזציה עתירת גרפים. ואז מנהל מחלקת האינטראקטיב דאז אמר לה, תקשיבי, זה נחמד ויפה, אבל זה לא ריאלי. לא ריאלי כי להפיק את הויזואליזציה הזאת כמו שאת רוצה אותה, אין לנו זמן, זה פשוט לא יקרה, וחוץ מזה, כל כך הרבה מידע, למשל על גלישה בטלפון, זה יהיה ממש מתסכל, חוץ, א', זה יהיה ארוך לגלול למטה, ואנשים לא באמת יתייחסו להכל, וחוץ מזה, זה כל כך עמוס מידע, שזה יהיה כל כך איטי ומתסכל למי שמשתמש במכשירים שהם פחות מתקדמים, או שהחיבור אינטרנט שלו פחות מהיר, ולכן כל העושר מידע הזה צומצם, והופע ככה שיהיה נוח במסגרת הזמן להפיק איזשהו מסנן שגם ייראה טוב. חוץ מזה עוד משפיע על ניהול העבודה השוטפת, זה חשיבות הפרויקט. וכשאנחנו מדברים על חשיבות הפרויקט, אנחנו מדברים קודם כל האם הנושא חשוב. למשל, הבגרויות זה עניין אקטואלי בראשון לספטמבר, אבל זה לאו דווקא חשוב לאורך זמן רחוק. הוא גם לא משנה כלום, יש ויזואליזציות אחרות בעיתון הארץ, למשל, ויזואליזציה שעוקבת אחר תופעת רצח הנשים בישראל, שהנושא עצמו הוא נושא טעון וחשוב להשקיע בו, על כן ישקיעו בו, והשקיעו בו באמת. אבל חוץ מזה, גם חשיבותו של פרויקט נוגעת לרלוונטיות שלו, א' לעתיד, באופן כללי, של הנושא, כן? אבל גם של השבלונה, של התבנית שהם עומדים, עובדים עליה עכשיו, והאם זה משהו שנוכל להשתמש בו בעתיד. עוד פעם, עכשיו, דוגמה אחרונה. זו ויזואליזציה שהתפרסמה בנובמבר, אם אני לא טועה, כן, נובמבר 2016, לדעתי זה גם לא הפעם הראשונה שהשתמשו בתבנית הזאת, אבל אני לא יודעת בוודאות. והיא מציגה
את האירועים המכוננים לאורך הקמפיין לנשיאות בארצות הברית. תראו, אני גוללת למטה, שוב, אני לא יכולה לשנות את הסיפור הרבה, ככל שאני גוללת למטה, הסטטיסטיקה למעלה מתעדכנת, בהמשך לאותו זמן, מצד שמאל האירועים שהשפיעו יותר בכיוון של טראמפ, מצד ימין האירועים שהשפיעו יותר בכיוון של קלינטון. מדי פעם אפשר להפעיל איזשהו סרטון, אבל סיפור שלהם שמסופר בצורה חזותית, אינטראקטיבית, מבוסס על נתונים שהם לאו דווקא מספריים באופי שלהם. תזכרו את זה. בואו תראו ויזואליזציה אחרת, אם אני לא טועה, היא פורסמה בגלריה. הפעם על איזושהי מגמה של שינוי בדמות הנסיכות בסרטי וולט דיסני. תגידו לי אתם אם העיצוב הזה נראה לכם מוכר. זאת אומרת, גם להשתמש באיזושהי שבלונה שכבר קיימת זה שיקול. עכשיו, לעניין הזה יש השלכה כפולה. פעם אחת כי לוקחים מידע ומקפלים אותו לתוך איזושהי שבלונה חזותית קיימת כדי שזה יהיה הכי יעיל והכי מהיר להציג את ה, לייצר את הפרויקט הזה. גם אם הדרך הצגה של הסיפור הזה היא לאו דווקא מתאימה ביותר. פעם שנייה זה משפיע כי אם כבר יש איזושהי שבלונה שעובדת וטובה, בואו נאסוף מידע כדי להציג אותה בצורה חדשה. בדמרקר ובארץ אחת לתקופה מתפרסמים איקס האנשים ש, אוקיי? 40 הצעירים המצליחים, המבטיחים, 100 המשפיעים ביותר, זה תמיד אותה שבלונה ואותו סיפור, הם פשוט כל פעם מחדש מציגים לנו אותו עם תוכן אחר, אבל באותו האופן. בסוף, הגורם המכריע השלישי שמנווט את תהליך ההפקה, ובכך גם משפיע על תצורת הידע, הוא התאמה לממשק. פה זה שיקולים טכנולוגיים לחלוטין. המונח המפוצץ שנקרא UX, זה ראשי תיבות באנגלית ל-User Experience, לחוויית המשתמש. הזכרתי את זה קודם, כשדיברתי על הגרפים. צריך שחוויית המשתמש תהיה נעימה, לא מתסכלת, וגם מותאמת למה שיש לכולנו. לא ארוך מדי, לא כבד מדי, לא מקושקש מדי, ברור מספיק כדי שנבין מה שרוצים להעביר לנו. חוץ מזה, גם תאימות, פה המונח באנגלית הוא compatibility. התאימות צריכה להיות גם למגוון המכשירים של כולנו, למסך נייד, של טלפון נייד שהוא קטן, לטאבלט, וגם למחשב. ויותר מזה, גם לכל מערכות ההפעלה שאנחנו משתמשים בהן, גם לאייפון וגם לאנדרואיד וגם לווינדוז. עכשיו, כל התהליכים העשירים והנהדרים האלה, אומרים לנו בגדול ש... רגע, הנה זה. מה שאני טוענת למעשה זה שהם מחריפים נטיות עיתונאיות, הטיות עיתונאיות מסורתיות. זאת אומרת שהתבנית העיתונאית, עיתונות אגב חדשות עושים בתבניות. לפי זה מייצרים מעכשיו לעכשיו או מעכשיו להיום או מעכשיו ב-24 שעות חדשות בקצב מהיר כל כך. לפי זה בוחרים, לפי השבלונות בוחרים את הנושאים לסיקור, פונים למקורות לאיסוף מידע, מחליטים איך לכתוב את הכתבה. הכל עובד בתבניות די משוקעות בשנים של עבודה. אז על התבניות העיתונאיות האלה מתווספות עכשיו גם תבניות גרפיות, כמו שהצגתי לכם עכשיו עם הבחירות בארצות הברית, לעומת סיפורי הנסיכות בוולט דיסני. חוץ מזה, חלקיות של הסיפור העיתונאי שהוא בהכרח חלקי. אי אפשר לקחת סיפור עיתונאי ולספר אותו בשלמותו אף פעם. אי אפשר לחסות את כל ההיבטים של הסיפור, לאסוף את כל העדויות מכל המעגלים האפשריים, להביא את הכל אל מידע מכל היבט אפשרי. אז על החלקיות של הסיפור העיתונאי מתווספות בעצם חלקיות נוספת שקשורה בהצגת המידע. אני מכירה ממחקרים שיש עוד הרבה נסיכות בדרך בוולט דיסני שלא נכנסו פה ושדווקא יש להם תפקיד חשוב.
או אפילו תיקחו את, את הויזואליזציה על הבחירות בארצות הברית, הרי יש הרבה אירועים שהעיתונאים לא יודעים בכלל, יש עוד הרבה אירועים שהעיתונאים יודעים ובחרו לו להביא, ויש עוד הרבה עיתונים, אירועים, אני מניחה שהעיתונאי רצה להביא, אבל אמרו לו, תסדר את זה קצת יותר יפה או תוותר כדי שלא יהיה עומס בעמוד. ועוד הטיה עיתונאית היא שהמסגור העיתונאי, זאת אומרת הסיקור של הסיפור מזווית מסוימת, רגע, הסיקור של הסיפור מזווית מסוימת, כי ככה עושים עיתונות, הופך להיות אפילו עוד יותר מוטה, כי מצרפים לזה בחירות של צבעים ושל אינטראקטיביות ושל איזשהו מערך גרפי שבעצמו נושא איתו עוד איזשהו מסר מעבר למילולי. ככה בעצם אנחנו מקבלים איזשהו ידע שהוא אמנם אטרקטיבי מאוד, הוא יפה מאוד, הוא מאוד מתוחכם, אבל הוא בעצם ידע שהוא מוטה יותר. זהו, תודה רבה. סתם בהבנתי, הכותרת הייתה החרפה או החרפה? החרפה, אני אנקד בפעם הבאה. כי זה יותר טבעי מולך. כן. רציתי לשאול, האם את עושה מידע בין חוויה לבין הדיה, ממש? יש מידע שמוטה ויש מידע שהוא ממש טעות. עד כמה זה בא לידי פתרון? תראה, המחקר עוד נעשה ועוד נכתב, וזה דגש סופר חשוב. לי יש עוד מילה להוסיף למשחק הזה, וזה נטייה. זאת אומרת, מה הנטייה האישית של העיתונאים או של המקצוע של העיתונות? רק תחשבי למשל, סליחה, שיש איזושהי שפה גרפית לעיתון הארץ, וכל העיצובים בעיתון הארץ נדבקים לשפה הזאת. זו הבחנה ממש חשובה, פה מן הסתם אני לא נכנסתי אליה, אני בעיקר מדברת על הטיות, לא, הרבה משם, ממה שאני חווה זה לא משהו בזדון. זה מתקשר למה ששאלתם קודם ודיברתם עם ענת, אבל כעיקרון, דעת, לפי ספרים שמסבירים איך נכון לעשות ויזואליזציה עיתונאית של נתונים, המסר צריך להיות ברור. לא יכול להיות שהמתבונן או הקורא ילך לאיבוד או לא יבין מה אתם רוצים. זה כאילו שפה שהיא לא באמת שפה, אלא יותר התבוננות אסוציאטיבית. ואז אם אני בויזואליזציה חייבת להעביר לך מסר ברור כדי שתביני למה אני מתכוונת, אז זה חייב להיות מסר ברור, ואם אני מקשקשת אותו, אז אני לא בסדר. זה לאו דווקא כי אני רוצה להטעות אותך, אלא כי רציתי שתביני יותר טוב למה התכוונתי. הגבול שם הוא אפור. אם אפשר עוד לדייק, הראית גרף שהיה בו 49% למרות 51% למרות שהעוגה התחלקה די בחצי. לא ראינו את 2% האלה, באופן, של ההבדל באופן, זה הטיה או הטעיה? אני חושבת שלא ראית אותו בגלל אולי או המרחק או הזווית. כי כשאני ישבתי ובחרתי את הויזואליזציה הזאת, ישבתי וחשבתי, זה חלקי 50 של החצי עיגול, או שזה נוטה קצת, אבל יש שם. רואים איזושהי סטייה. כן. המחקר של הפיבר עושה גם השפעה לאיזושהי מדיה ויזואלית. יש בכלל גם למשל בתכנות של עמודי אינטרנט לאו דווקא עניינים גרפיים אפילו יש איזה שהן מוסכמות שגם הן מטות את קבלת ההחלטות. למשל, זה שהגלילה היא למטה ולא ימינה ושמאלה. אין גלילה ימינה ושמאלה. יש. היום מעצבים את המסכים שלנו ברזולוציה כזאת, שעל כמעט על כל רזולוציית מסך אתה תוכל לגלוש. יותר מזה, כשאתה נכנס לאתרים בטלפון, הם מציעים לך ברוב טובם, אתה רוצה אולי לגלוש בגרסה שלנו שמותאמת לנייד.
יש הבדלים ברוחב המסך, וכשמה שמוצג על המסך גדול מדי ברזולוציה, זה גולש ימינה ושמאלה. אבל בכל מקרה, הגלילה למטה זה עניין, הקליק ימני של העכבר, למשל, שלא קיים באפל, זה איזושהי מוסכמה. מאוס אובר, המעבר עכבר, זה איזושהי מוסכמה. יש שם... אני עוד לא יודעת איפה זה ייכנס, זה צריך להיכנס איפשהו. כן. אני רציתי להתייחס לעניין של הקליה, אני חושבת שכדאי לחשוב קודם מה מייחד שפה מילולית ומה מייחד שפה חזותית, זאת אומרת, מה הוא סיפור מילולי ומה סיפור חזותי, ואם יש כאן הקליה או שיש כאן לכל שפה יכולת לספר משהו באופן מסוים. זאת אומרת, סיפור עיתונאי הוא תמיד חלקי, לא כי הוא מוטה, כי אחרת אם צריך להגיד את הכל, אז זה כמו משל המפה של בורק, אז אנחנו מייצרים דבר באחד על אחד. אותו דבר קורה בסיפור חזותי, ויש מערכת הקלטות אחרות, אז יכול להיות שיהיה יותר פורה לחשוב לא רק על הטייה, אלא על השפה עצמה, במה היא מוסיפה, במה הטקסט החזותי מוסיף, לאו לעניין טט המילולי, ומה המערכת יחסים שנוצרת, איך הם מזינים אחד את השני לסיפור שלו. אוקיי, תודה. כן. רק נתארתי. כן. תיארת באופן מאוד יפה את פרקטיקת הוויזואליזציה במונחים של לייבור, במונחים של יחסי עבודה, של היררכיות של עבודה, של דינמיקות פנימיות של ארגון, ותיארת גם את האופן שבו מקמטים את הוויזואליזציה בכדאיות של זמן ובתמחור מסוים. האם ברעיונות שערכת שמעת גם על מדדים שמודדים הצלחה של ויזואליזציה כזו או אחרת, או לפי מה מחליטים בדיעבד, מה היה טוב או לא טוב, או איזה תבנית עובדת או לא, או מה ה-return of investment? כששאלתי אם התמחור הוא ריאלי, לא שאלתי את השאלה הזאת. מי שמתמחר זה המתכנתים, שהם כאילו הפועלים בשרשרת, כן, הפועלי הייצור. וכששאלתי אם התמחורים האלה מדויקים, אז אמרו לי, זה אף פעם לא עובד. בסוף תמיד אנחנו מעלים את זה לאוויר, בסוף תמיד אנחנו, יש איזה שהם ריג'קטים, כאילו בסוף... האם אתה תמריץ להעלות את הוויזואליזציה האינטראקטיבית לאוויר, הוא תמריץ כלכלי שמונע מתוך איזשהו רצון להעלות את מספר הצפיות באתר, האם זה מודעת? יש כל מיני מניעים, זאת אומרת, יש סיפורים שמקווים שהם יביאו טראפיק, שהם יביאו עוד גולשים לאתר. יש סיפורים שפשוט חשוב להם לעשות, הסיפור על הרחפנים אמנם מאוד מאוד הצליח, אבל זה לא הסיבה שעשו אותו, זה פרויקט מאוד יקר, הם היו חייבים להשתמש באיזושהי חברה חיצונית שמתעסקת עם רחפנים, כי זה תחום שיש עליו הסדרה בארץ. או פרויקט שלא הצגתי פה, הפרויקט על אנשים, על רצח אנשים, זה... אישו אישי של איזשהו מנהל בתוכן שאמר, אנחנו הולכים לעשות את זה ואנחנו הולכים לעשות את זה בצורה טובה, כי זה חשוב. ושם זה לא עניין של טראפיק בכלל. העניין של הבגרויות השקיעו בו לצורך עניין, לפי המרואיינים שלי, קצת יותר מדי, כי בסופו של דבר הוא לא באמת הביא טראפיק, אבל היה חשוב לרצות את האנשים הנכונים בתוכן ולהעלות גם אותו. המניעים שם הם סבוכים, אני עוד לא מצאתי איזשהו דפוס. כן. בין כל המקרים שחקרת, האם הצלחת אולי להבין תנאים מסוימים לזה שיוצרים שיתוף פעולה יותר נכון או יותר טוב בין כל החלקים האלה בשרשרת הייצור? אתה פחות לשרשרת ייצור אלא יותר לדבר שלם? נראה שזה הכי מוצלח, זאת אומרת שהנושא נכון, שהתהליך נכון, שזה יותר מאוזן בין נושא התפקידים השונים, שזה הפרויקטים הגדולים האלה. למרות שגם שם תמיד יש איזה שהם חיכוכים, זה כאילו משהו שאף אחד לא מוכן באמת לדבר עליו ברעיונות ולפתוח אותו, אבל כולם רומזים עליו, שיש איזשהו איזון מאוד עדין בין, באינטריגות הפנימיות, כן? ביחסים בין האנשים, שזה תמיד שם איפשהו בסיכון. ואני חוקרת את העניין הזה, חושבת 3 שנים כבר, יצא לי לראיין 3 מנהלים, מנהלי מחלקת אינטראקטיב, את הנוכחי עדיין לא. זאת אומרת, הם כל הזמן מתחלפים, גם הם באיזשהו שלב נשברים עם כל הפוליטיקות ומחליפים תפקיד. כן. אני רוצה לשאול,
האם במסגרת הטיות על ידי ויזואליזציה, כן, נעשה שימוש בתמונות חיוביות ובתמונות שליליות? א', אתה מדבר על תמונה ולא על גרפיקה, תמונה אני מבינה, אז אני שמחה לדבר. זהו, שם אני פחות מומחית, אז אני נזהרת, אבל תמונות, לצורך העניין, לפני זה התעסקתי בצילום. אז, אני, על הצילום אני יכולה להגיד לך שיש בחירה, אני מזהה שם הבחירה מגמתית. אפילו בויזואליזציה הזו, רגע. תסתכלו על, על הבחירה של ה... אז בבת אחת זה, בעוד שאם היו מציגים את זה מספרים, זה לא היה משמעותי. מציגים מספרים וזה לא היה משחק תפקיד, יש אפקט קוגניטיבי. לא, לצורך העניין, כשמציגים לך את אותו מידע, חזותית, או, שכחתי, או נומרית או מילולית, אתה תקרא את החזותי. אתה תתעלם מהמספר. זה מה שקרה פה, אגב, אני לא אכבאתי לכם את ה-20,000. אנחנו פשוט לא קוראים את זה. פה למשל, מה ששאלת על הבחירה של התצלומים, אז אתה יכול לראות את הפרצוף שבחרו כאן להילרי, ואת הפרצוף שבחרו כאן לטראמפ. יש, זה תמונות ארכיון, יש עושר רב של תצלומים, בחרו כאן איזשהו תמונות שמעבירות איזשהו מסר של חוסר סיפוק של קלינטון, לעומת איזושהי זכיחות של טראמפ. אז כן, יש כאן איזושהי בחירה מודעת. אפשר להשפיע על דעת קהל. עכשיו, תראה, לדבר על השפעה של דעת קהל, זה ברור מאליו, מכוונים אותנו מה לחשוב. זה לא, או מנסים להעביר לנו איזושהי תמונת מציאות שהם חושבים שהיא הנכונה ביותר. אני לא צריכה לספר לך מה ההבדל בין ישראל היום לבין הארץ מבחינה פוליטית, או כלכלית לצורך העניין. כן, האג'נדה הפוליטית כלכלית או האג'נדה הפוליטית חברתית, וכן, זה לובש כאן איזושהי צורה חזותית, עוד שכבה של כיוון או של הטייה, שמתלבשת על העברת המסר. כן. אני חושבת שבמקרה של הטראמפ, אני חושבת שהדוגמה הזאת של קלינטון, אני חושבת שיש לו מה שאתה היה, אני חושבת. יש שם הטייה. המספר של הפרינג'ון פייר, אז יש שם הטייה. נכון. ולא סתם, אני רוצה להגיד, דווקא הדוגמה של הסיפור על החיזבאללה, זה לא מכוון. זאת אומרת, יצא לי לדבר עם מי שניהל את הפרויקט הזה, הוא פשוט לא רואה את זה, הוא לא שם לב לזה. היו שם, זה סיפור שהיה אמור להיות משהו, ומשהו בתהליך הזה לא עבד, חילוקי דעות בין המתכנת לבין הגרפיקאית, שכשהם באו להרכיב חזרה את הפרויקט, זה לא התחבר. ואז מי שניהל את הפרויקט אמר, אוקיי, ביקש מהגרפיקאית, כן, עניין הריבוד לרוחב, תעצבי את זה בבקשה אחרת. וכשהיא עצבה את זה אחרת וזה עדיין לא התאים לו, הוא שינה את זה שוב, הפעם בעצמו. אוקיי? אבל אני לא... אני חושבתי את זה לכל הפעולות שלו כל כך הרבה כסף. מכיוון שאם במקום ארבעה, לא רוצים משמונה רובים, אלא 13, משהו שמיד בקורה במספרים. אבל מה שאני אומרת שאצלך, בעין מקומתי, או בעין שיותר שמינה, זה יורד חוסר אמון. בעיני אלה שמכתחילה הם מפחדים מחיזבאללה, או יש שם איזשהו איום, זה דווקא משרת את המטרה. זה עוד פעם להגדיר את זה, זה לא שמדובר בעיתונות, זה לא פרסום, זה עיתונות, זה לא עכשיו קמפיין ממשלתי. יש כאן בעיה. אני מסכימה איתה, אני רק אומרת, היא אומרת שזה מעצים את חוסר האמון, אני אומרת שזה תמיד אצל מי. גרפיקה ברקע. חלק גדול יותר נהיה כתבו למספרים שיש גרפיקה ברקע. חלק גדול מהאנשים לא רואים את המספרים שיש גרפיקה ברקע. לא, זה אמרתי, זה איזשהו אפקט, זה נקרא incongruity effect, זה איזשהו... ככה אנחנו קולטים קוגניטיבית. תראי, אני...
זה הסיפור שהראיתי פה, אני אומרת, אני מוכנה להתחייב, אם אני שולחת אימייל למנהל מחלקת אינטראקטיב, הם יורידו, יתקנו ויעלו מחדש. ציוני הבנגות, ונאמר, השיפור היה שמשהו פוגע בזה, השלושה, אורך, עשרה, בסדר? ציירו שתי עמודות, זה לא... ציירו שתי עמודות, לא, זה לא שתי עמודות, העמודה הגרועה יותר נראתה ב-50% קטנה יותר מאשר העמודה הגבוהה, כאשר ההפרש במספרים היה רק של הספרים. זה התאיה, זה לא מתאיה. זה התאיה בעין. כן, זה מה שמעות, שבסיפור של החיזבאללה יש חס עיה. אני לא מדברת על שהעיתונות מדווחת על החזית לבחירות, ואת רואה מחת יותר גבוהה, ושני יצרים במופעה, וכשאת קוראת את המספרים, יש שם מפרש יותר נמוך מסטיית דקן, מה שאומר ששתי המומות הן בערך כן צריכות להיות בו שלא בו, אם לא הייתי שנה עליהן, אני מתנצירה. יותר מזה, יש דרך להציג סטיית תקן חזותית. יש איזושהי דרך להציג באופן חזותי סטיית תקן. באף אחד מהגרפים שמביאים לנו, אף פעם לא מביאים לנו את זה ככה, כי זה פחות ברור. לא מכיר? מאוד יכול להיות. השאלה אם הוא, כשיסבירו, אם עדיין אנשים לא הבינו. אני עוד פעם, תראו, לפעמים החדשות טועות, לפעמים הם מציגים מידע שהוא לא מידע נכון, או מידע שמתקבל בצורה עובדתית. לא סתם מדובר היום על פייק ניוז, לא סתם מדובר היום על פוסט אמת. נוח לי שזה נשאר כך, עוד לא שלחתי אימייל. אבל הרבה מאוד ויזואליזציות אחרות, הן לאו דווקא מטעות. היה לי נוח להתחיל בזה, כי הנה, עשיתי גימיק וזה עניין, ויכולתי להמשיך הרצאה שלמה אחר כך, אבל יכולתי להתחיל בויזואליזציה אחרת, אגב, שהיא מדויקת באותה עמידה, אבל גם היא, יש שם בחירה של איזה נתונים להציג ואיזה לא. אבל תמיד יש בחירה. הטענה שלי היא, שאם הסיפור העיתונאי, כשהוא מילולי, כשהוא סטנדרטי, בסדר? תניחי רגע טלוויזיה בצד. אם הוא חלקי והוא מציג זווית מסוימת, אוקיי? והוא עמוס בחירות, כשאת עושה אותו בצורה חזותית, אינטראקטיבית, אז הוא נהיה עוד יותר חלקי ועוד יותר ממסגר. אוקיי? ועוד יותר ממסגר. בצד שני גם יש לו אופציה להיות ביותר רחב, כי הוא יכול להכיל עוד סיפורים בעצם האינטראקטיביים של הדבר שכבתיות. זאת אומרת, יש כאן אופציה שיש בחירה מסוימת, אבל יש אופציות אחרות. נכון. לא חקרתי עוד ויזואליזציות באתרים אחרים מובילים לעומק. אני יכולה להגיד לך אבל שכמו שיש כאן סיפורים כאלה שהתצוגה שלהם היא פשוטה יותר, היא מתאימה לכולם. הרי עכשיו ישבנו כולנו בקהל, ראינו את הויזואליזציות המדעיות המדויקות, שיש מאחורן איזה שהן מהימנות, אוקיי? שענת הציגה, ואם היא לא הייתה עומדת ומסבירה לנו עכשיו מה זה ומה פה ומה שם, לא היינו קוראים את זה. הרי אם היית פוגשת כזה עשיר ונהדר בעיתון, לא דווקא היית מסוגלת לקרוא את זה. הרבה יותר קל לקרוא את הטיימליין, כן, את הציר זמן של הבחירות. זה סיפור שהוא פשטני יותר, נכון, אבל... אני נאלצת לעצור את הדיון כאן לטובת הפסקה של עוד שעה, אני יכולה להמשיך את הדיון מחוץ, תודה רבה.